עכשיו אנחנו בדף י עמ"ב. עכשיו רבא מסביר את המשנה בצורה אחרת כדי להבין לא רק את הרשע של פרה אלא גם את הספר של דלת. מה הוא אמר? ואמר, האדם הזה אמר, הריני נזיר מיין אם לא עמדה. כלומר, מה שכתוב במשנה, הריני נזירה, הפירוש הוא הריני נזיר בשבילה אם לא עמדה. ומה קרה בסוף? והיא עמדה מאליה. עכשיו, היא אין לנו מחלוקת בין בית הלל ובין בית שמאי בפסיכולוגיה של האדם הזה. כל, כל אחד, בית שמאי ובית הלל, הבין בצורה אחרת מה היה בדעתו של הנודע, וזה נקרא טורפא. טורפא זה... הגילוי של דעתו, הראש אומר, על פי מסכת פסחים דף ט"ו, שכתוב שם אם הייתה מונחת במקום התורפה, יניחנו במקום המוצנע. והכוונה היא שאם היא הייתה מונחת במקום מגולה, אז הוא יניח אותה במקום מוצנע. Yeah. אז המילה מגולה בארמית היא תורפה, תורפה זה לגלות. יש מקומות בגוף שאסור לגלות אותם, זה מקום תורפה, אבל תורפה זה מקום של גילוי. ומהו הגילוי? כלומר, בית שמאי עכשיו מנתחים את כוונתו של הנודר, ומה היה כוונתו או תורפה? דהי גבר של הנודר, כשהוא אמר איני נזיר אם לא עמדה. <laughs> אז עוד פעם נדגיש. את השורה הראשונה פה בדף הזה, בעמוד הזה, אם לא עמדה. שלושת המילים הללו צריך mm -hmm. לציין אותם עם קו ולמטה, כדי שנחזור mm -hmm. תמיד אם לא עמדה, כי זו השיטה של בית שמע. לא עמדה, אני רוצה לומר, בכוחי ה... שלא עמדה, אם הפרה לא תעמוד בכוחות עצמה, mm -hmm. אז הוא מקבל עצמו נזירות מיין, mm -hmm. ומה קרה לו בסוף? היא אכן עמדה מאליה. אז אם היא עמדה מאליה, אז מה, מדוע הנזירות חלה? הרי הוא אמר, הרי איני נזיר מיין אם לא עמדה. ומה קרה בסוף? היא עמדה. אז לכאורה נתבטל התנאי. אז למה בית שמאי סובבים שאכן הנזירות חלה? וזה מה שהגמרא מנתחת עכשיו, טורפד. מה היה דעתו של הנודד? טורפד, דהי גברא, האדם הזה שאמר, עוד פעם, אני חוזר, הרייני נזיר אם לא עמדה משום אוקמה ביודעהו. כלומר, כאן בית שמאי מכניסים סברה אחרת לגמרי מלפי, סברה שלא שמענו ולא הכרנו עד עכשיו. האדם רוצה להוכיח ולהפגין את כוחו, שהוא טוען שיש לו כוח, הוא יודע איך, או אולי כוח פיזי אפילו, להעמיד את הבהמה. למשל, הראש אומר, הוא כועס על הפרה הרובצת והוא רוצה להראות שיכול להתגבר עליה, הוא יתגבר על הפרה והוא יעמיד את הפרה. לכן, הוא מקבל על עצמו נזירות אם הוא עצמו לא יצליח לעמידה. כלומר, הוא מזרז את עצמו, אני אוכיח שאני אני, אני בר כוח. להעמיד את הבהמה, איך אני מוכיח? כי אם אני לא אצליח והפרה והפר, תעמוד, אם אני לא אצליח לעמידה, אז אני אקבל על עצמי נזירות. סימן ודאי שאני בטוח שאני יכול להוכיח שיש לי כוח לעמידה. אף שקשה לו להיות נזיר, אין הוא חושש, כך אומרים תוספות, לקבל עצמו נזירות אם הוא לא יצליח, כי בטוח הוא בידו, שיש בידו לעמידה, הוא כל כך בטוח בכוחו להעמיד את הבהמה הזאת, אני לא יודע בדיוק איך, אבל הוא יעמיד את הבהמה, לכן הוא קיבל עצמו נזירות והיה, והוא לא יצליח. עוד פעם, צריך לעיין היטב היטב בסוגיה הזאת על פי הסוגיה של אמרנו במסכת נדרים. של נד... נדרי זירוזין, כי אמרנו נדרי זירוזין לא צריך אפילו שאלה של חכם, אבל uh, uh, עוד פעם, זה צריך עיון גדול, אבל לא בשבילנו היום. <laughs> אז uh, הגמרא אומרת ככה, והלא אוקמה. מה קרה לו בסוף? <סיע> בסוף היא עמדה מאליה, אבל הוא לא העמיד את הבהמה, לכן לכן התקיים התנאי, כי מה היה התנאי? אם אני לא אצליח להעמיד את הבהמה. והיא עמדה מאליה, דהיינו שהוא לא הצליח להעמיד אותה. אני לא יודע כמה זמן לקח עד שהיא עמדה מאליה, אולי חודש ימים, אבל הוא, אבל על כל פנים, הוא לא הצליח להעמיד את הבהמה הזאת. כלומר, הפרה הקדימה אותו. והיא הקדימה וקמה מרצונה, כאילו שהיא היא, היא אומרת לו, לך תצא...

ובית הלל סברי, יש לו ניתוח אחר של המחשבה שלו. משום דריוויה הוא והקמת. הפרה הזאת היא רבוצה, והוא משוכנע שהיא תעמוד. הוא קיבל עצמו נזירות, אם היא לא תעמוד. בדיוק הפוך מבית ג'מאל. והקמת, ולבסוף היא עמדה מאליה, אז אם כן לא נתקיים התנאי. כי מה היה התנאי לפי בית הלל? שהפרה תעמוד, רק שניה אחת. הוא קיבל עצמו נזירות, אם מה? אם היא לא עמדה. אם היא לא תעמוד. אם היא לא תעמוד. ומה קרה בסוף? היא כן עמדה. אה, אז מתבטל התנאי, ולכן הנזירות לא חלה. שאלת הגמרא, אם רוב אתה צודק, היא הוחי. ‫אין הספר, בואו נראה את הספר של המשנה. ‫אומר רבי יהודה, אף כשאמרו, בית, בית שמאי לא אמרו, אלא, ואומר הרי אין אולי קרבן, ‫דהיינו שבית שמאי, לפי רבי יהודה, לא התכוונו לומר שחל עליו נזירות, אלא חל עליו איסור קונום, איסור נדר, לגבי הפרה או לגבי הדלת. אז אם כן, Zelok Mosha Rubber his beer. Ki lefi Rava, boneh eshufa ba'daf ma'u amar ha'raini nazar As in Ken, who betsim rotselik abel atzmo nazarut mi'yain. Ela matagid shekaven ato haya ha'italema le'sorat שואלת הגמרא, הרי פרה מיקו מתפיס בי מידי, האם הוא התפיס בפרה איזה איסור? לא כתוב שהוא התפיס איזשהו איסור בפרה, הוא קיבל עצמו נזירות, אי, אי, בתנאי שהפרה לא תעמוד. ולמסוף, היא לא עמדה. أو, עוד פעם, לפי בית שמאי, אני רק רוצה לעשות חזרה, בסוף היא עמדה מאליה, ובמה היה דעתו של הנודר, שוב פעם אני חוזר, שרוצה להוכיח שיש, אה, יש בכוחו, ו והיא הקדימה אותו, ולכן, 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 ולכן התקיים התנאי. אבל זה לא כמו רב יהודה, שמתפוס פי מידי דהיינו, שהוא התכוון לתפיס קורבן על הפרה, ולכן הוא עשר את הפרה באיסור נדר, אלא, אומרת הגמרא בתירוץ, לא מדובר כפי שראינו ברובו, והרגעי ננזיר מיין, אם הפרה לא תמוד, אלא רובו העמיד את המשנה, כגון די אומר, ‫הדם ראה את הפרה שהיא רובצת בכפידות, ואמר, הריני נזיר מבשרה, אם לא עמדה. אז שוב פעם, לא שהוא נז... קיבל עצמו נזירות ממה? מיין, אלא מבשר. ומה היא התנאי אם הפרה לא עמדה? ‫דהיינו, שאם הוא יצליח להעמיד את הפרה בכוחות עצמו, אז... נתקיים התנאי והבשר יהיה אסור. אבל בסוף היא עמדה מאליה, זאת אומרת היא הקדימה אותו. בית שמאי סברי טורפדה הוא גברה משום אוכווה ביודעהו, הוא רוצה להוכיח שוב פעם שיש לו כוח להעמיד אותה והיא הקדימה אותו. ולכן מה? הוא קיבל עצמו איסור על הבשר של הפרה מדין נדר כקורבן על התנאי שהוא לא יצליח להוכיח, ואכן זה מה שקרה, למרות שהוא בטח בעצמו כפי שדיברנו, אבל בסוף מה יצא לפועל? שהיא עמדה מכוחות עצמה, ולכן נתקיים התנאי, והאיסור של קונם על הבשר חל. למה? והלא והלאות, משום שהפרה עמדה מאליה והיא ‫בכולל ספרי, יש לו ניתוח אחר של המחשבה של הנודר. ‫טורפי, מה הוא היה דעתו שהוא גילה, דהי גבר של אותו אדם שקיבל עצמו נזירות מבשר פרה? משום דריוויה, כי הפרה רבוצה, הוא רוצה להראות שברור לו שהיא תעמוד, ‫לכן הוא קיבל עצמו נזירות מהבשר אם אין, אם, אם היא לא ת, תעמוד, ‫והקם, ובסוף הפרה עמדה ולכן נתבטל תנאי, ולכן לא חל עליו אפילו האיסור של הבשר בקונם. ועל זה אמר רבי יהודה שבית שמאי לא אמרו שחל עליו נזירות, אלא דווקא הפרה ובשרה אסורה עליו באיסור קונם, באיסור נדר, כיוון שהוא אמר הריני נזיר מבשרה. שואלת הגמרא, האם אפשר לומר al libe de beit lel savre ilo kamt havi nazir shema paga lo amda as khal lav nizigut khoma atay slachta lavinet beit lel beit lel bimida ve paga gidim oto ve amda aval maya hametziut maya din ilu hi lo kama az a mashmuti nay vi az u yenazir ech ze כבר מבשרה לא אבי נזיר, הוא קיבל עצמו נזירות מבשר הפרה, ולא חלה עליו נזירות, כיוון שלא קיבל נזירות, אלא איסור. אומרת הגמרא שמאי כלומר, נבער את דברי בית הלל דווקא שמאי. אפילו לא נמי לא אבי נזיר. למה? כי הוא קיבל עצמו רק להיות נזיר מבשרה, ולא נזירות מיין. אבל לדידכו, לפי שיטתכם, בית שמאי, תאמריתו, הבי נזיר, דהיינו, שאף שהוא אמר, הרי לי נזיר מבשרה, אבל הוא התכוון להיות נזיר מיין, ולכן יהיה דינו להיות נזיר מיין, עודו לי מיאס, אבל בכל מקום, תודו לי, שטור פי דהא דין דה, דה, דה דה גברא שהגילוי דעת של אותו אדם שאמר הריני נזיר בבשרה אם אינה עומדת משום דרבייה משום שהפרה רבוצה ורצונו להראות שברור לו שהיא תעמוד לכן הוא קיבל עצמו נזירות אם לא תעמוד ואוקם ולבסוף הפרה עמדה אז ואפילו, ay, אין נזירות אה, אפילו שהפרה עמדה מאליה לא נתקיים התנאי ואינו נזיר. כן? אז, אז זה התנה של בית הלל נגד בית שמי, לדידן, לפי שיטתנו, אפילו אם היא לא קמה, לא יהיה נזיר, משום שהוא לא קיבל נזירות מיין, אלא נזירות מבשר הפרה. אבל לדידכו, שאתם אומרים שהבי נזיר, דהיינו, שאף על פי שהוא אמר הרי ננזיר מבשרה, עדיין חלה, אף על פי כן חלה עליו נזירות, אבל עודו לי מיוס, משום דריוויר, שדעתו הייתה שהפרה הרבוצה הזאת, רצונה, זאת רצונו של הנודר, להראות שברור שהיא תעמוד, ברור שהיא תעמוד, ולכן הוא קיבל עצמו נזירות אם היא לא תעמוד, והוא קמת, אבל בסוף, היא לא עמדה. אז לא משנה, אפילו אם הפרה עמדה מעליה, לא נתקיים התנאי. Mm -hmm. אבל עוד פעם, זה משום שכך הבין בית הלל את המחשבה של הנודר. אבל בית שמאי, יענו להם שלאו די גב, אתה טועק שאתה מבין ומנתח את המחשבה של אותו נודר, כאשר הוא אמר הריני נזיר מבשרה אם לא עמדה. הוא רוצה להוכיח עד כמה שיש לו כוח להעמיד את הבהמה משום אוקמה ביודעהו הוא רוצה להוכיח שיש בכוחו ובידו לעמידה אז גם בית הלל וגם בית שמאי מסכימים שאין נזירות לא, הפוך, ועולו אוקמה הרי התנאי היה שהוא קיבל עצמו נזירות אם הוא לא יצליח להוכיח את כוחו אבל בסופו של דבר היא הקדימה אותו ולא אוכלו, הוא לא הקים אותה, ולכן נתקיים התנאי, ואם נתקיים התנאי, אז לכן הנזירות חלה. עוד פעם, אני מסכם את, ה... wow. את הניתוח wow. הפסיכולוגי wow. של, של בית שמאי. בית שמאי אומר שהוא רוצה להוכיח, אני כל כך בטוח שיש לי כוח לעמידה, ואני אעמיד אותה, בכוחות עצמי ולא בכוחות עצמה, שאם אני לא אצליח, אז... זה נקרא אוקמה, אוקמה הכוונה היא שאם אני לא אצליח זה אלא זה. היא תקום באופן אחר אז אני קיבלתי על עצמי נזירות, אני בטוח שאני אוכל להקים אותה אבל בסופו של דבר במציאות בשטח הוא לא הקים את הבהמה, את הפרה, הוא לא הצליח להוכיח את כוחו ולכן כיוון שהיא עמדה על שתי רגליה בכוחות עצמה והוא לא הקים את הבהמה היא הקדימה אותו וכמה מרצונו, אבל לכן התנאי שלו נתקיים, והוא קיבל עצמו נזירות. למה? כי הוא קיבל עצמו נזירות על התנאי שהוא לא יצליח להראות שיש בכוחו, ואכן הוא לא הצליח להוכיח משום שהיא הקדימה אותו והיא עמדה על שתי רגליה. עד כאן. אז הגענו למשנה בדף ידה. אנחנו אומרים שהבן אדם יקים אותה מכוחו. האם דובר למשל מבחינה פיזית שהוא ירים אותה? אני לא יודע, זה שאלתי, אולי הוא ייקח מקל או שיטה אחרת או אולי ישפיע על איזשהו הרקולי שיש בכוחו אנחנו למשל מאמנים כלב או חתול לעשות מה שאנחנו רוצים, רק לדבר או לראות לה משהו אני מראה לו, יכול להיות שאני אראה לו אוכל אתה מזכיר לי את הסוגיה במסכת בבא קמא שאפשר לקנות בהמה במשיכה על ידי הרמת קול כשאתה מרים עליה קול, ואתה אומר בואי, והיא באה, זה נקרא קניין משיכה. לא צריך לתפוס בידיים את, את, המסורת, את המסורות של הבהמה ולמשוך אותם, אלא מספיק שהוא גורם באיזושהי דרך שהבהמה... ככה אני מבין. ככה אני מבין שהוא כל כך חכם, לא זו בלבד שהוא בעל כוח. מה שנקרא שרירים, אלא הוא גם חכם כזה שהוא ימציא איזשהו דרך מסתומה, הוא <ת WrestleMania> יחפש באיך זה נקרא גוגל, איך אפשר להרים פרה שהיא שיש לה כבדות על זה והיא לא יכולה לקרוא אוקיי? Okay? <תקל> עד כאן. <תקל> חזק, ומצ, חזק וברוך. חזק וברוך. חזק וברוך. חזק וברוך.